שלום לכולם. בכמה מילים על עצמי, מי שלא מכיר אותי, אני מתמחה בנושאים שקשורים בזכויות של הומואים ולסביות כבר הרבה שנים בארץ, עם כמה תקדימים והצלחות שככה אני שמחה שהושגו למען כולנו. חלקם אני אזכיר כאן, כי הם באמת קשורים לנושא הזה של הורות ושל האפשרות לזכות בהכרה של הורות משותפת לבני ובנות זוג מאותו המין. אני רוצה, אחרי שככה שמענו על התהליך שנעשה בארצות הברית, לחזור לרגע לישראל ולראות איך הדברים קורים כאן ומה בעצם אפשר לעשות בשביל לקבל את אותה הכרה בהורות המשותפת. כמו שג'ון קודם הזכיר, באמת ישראל הפכה להיות אחת המדינות היותר ידידותיות בעניין הזה. לא לגמרי, כי עדיין אי אפשר ליהנות מפונדקאות כאן בישראל. ולאמץ בארץ שני בני זוג מאותו מין, לא גברים ולא נשים, כזוג כמעט בלתי אפשרי, כיחידים בארץ זה גם כמעט בלתי אפשרי. יש אפשרויות לא פשוטות לאמץ כיחידים בחו"ל, ממדינות מסוימות שגם הן רובן כבר נסגרו, כך שהאפשרויות, ובוודאי רובכם בדקתם אותן, הן די מצומצמות ולא פשוטות. אבל מי שכן זוכה וזוגות שזוכים או יחידים שזוכים לקבל ילדים, בין היתר בתהליך שמוצג כאן, בהחלט יכולים ליהנות מהכרה בהורות המשותפת בארץ, ואני רוצה להציג את האפשרויות והדרכים שבהן הדבר אפשרי. ראשית, מאוד מאוד חשוב ומומלץ, אפילו לפני תחילת המהלך, לעשות איזה שהם הסדרים ביניכם כבני זוג, אם זה הסכמים, הסכם לחיים משותפים שכולל הגדרות של החובות והזכויות שלכם אחד כלפי השני, בייחוד לפני שנכנסים להליך שהוא יקר והוא בלתי הפיך והוא כל כך מחייב כמו להביא ילדים לעולם, בייחוד במסגרת כזו. גם היבטים לגבי גידול הילד, גם ככה מחשבה אם חלילה משהו השתבש מבחינת הזוגיות בדרך ומה קורה אז. הרבה נקודות שמאוד מאוד חשוב לדבר עליהם, לחשוב עליהם וגם להגן אותם בכתב בהסכם משפטי שהוא תקף. כמובן שבהסכם כזה כדאי גם להכניס הסדרים חושיים, הסדרים אחרים שלא קשורים להורות. אני רק מזכירה את זה, פחות רלוונטי לכאן, אבל זה בהחלט חלק מהדברים שמטופלים בהסכם לחיים משותפים. בנוסף כדאי לעשות גם צוואות, גם אם חס ושלום משהו קורה, שהדברים יהיו מסודרים, ברורים, בייחוד אם יש ילדים על הפרק או ילדים שכבר ישנם, הצהרות כוונה לגבי מה קורה עם ילדים, אם חס ושלום אחד מהאבות קורה משהו. זה באמת דברים שכדאי לעשות כאן בארץ, אני תמיד ממליצה לעשות אותם לפני תחילת התהליך, יש פה כמה אנשים שיושבים כאן ש... שמחתי לעזור להם לעשות את המסמכים האלה, ובהחלט דבר שחשוב לעשות. אני חושבת שהוא גם טוב כחלק מההתכוננות לקראת התהליך, כי באמת בפגישה עולות המון שאלות שמאוד חשובות ומאוד קריטיות להורות המשותפת, לחיים המשותפים, וזה בהחלט חשוב לדבר על הדברים ולעגן אותם באופן משפטי. עכשיו הייתי שמחה לעבור לדבר על הסיטואציה שבה כבר זכיתם, והלוואי תזכו ויש ילד במשפחה, ועכשיו השאלה איך באמת זוכים בהכרה בהורות המשותפת של שניכם באותו לגבי הילד בישראל. יש בעצם שלושה תקדימים שזכו בשנים האחרונות בארץ שרלוונטיים לעניין, ואני אשמח להציג אותם כאן. הדרך הראשונה שהיא לכאורה הכי פשוטה והכי נכונה היא באמצעות רישום. רישום של אותם צווים שניתנו בחו"ל בהשלמת התהליך, תהליך הפונדקאות שנעשה בחו"ל, חוזרים עם צו הורות שבו רשום או אב אחד, או יש אפשר לראות גם ששני אבות יהיו רשומים. והרצון הוא באמת לרשום את אותו צו אימוץ גם במשרד הפנים הישראלי, על מנת שההורות תהיה מוכרת ורשומה גם כאן. כאשר רשום אב אחד בלבד, ואני לא אכנס כרגע לכל האפשרויות שקיימות. בואי פשוט תדברי על התקדימים, ואחר כך אנחנו נפרט את התסריטים השונים. כן, אבל זה רשום בתקדימים. כאשר שני האבות רשומים, יש אפשרות תיאורטית לרשום את שניהם במשרד הפנים
מכוח תקדים שהתקבל לפני מספר שנים בפרשה שנקראת ברנר קדיש, זוג נשים אמריקאיות וישראליות ונהנות מהאזרחות הכפולה, ולכן יכלו את בנן הבכור שנולד בקליפורניה לעבור הליך של אימוץ על ידי האם הלא ביולוגית, כשבארץ זה עדיין לא התאפשר, עוד נספר על ההתאפשרות של זה גם כאן. הן עשו את התהליך הזה בקליפורניה, באמת האם הלא ביולוגית הוקרה שם כאם לכל דבר באמצעות הליך של אימוץ. כאשר הן באו וביקשו לרשום את הילד גם במשרד הפנים הישראלי, הן התקלו בסירום, ושר הפנים אמר מה פתאום, שתי אמהות, בלתי אפשרי, ודחה את הבקשה. על כך הוגש בגץ, וברגל של שלושה שופטים הוחלט לקבל את הבקשה, והילד אכן נרשם כבן משותף של שתיהם. זה באמת היה, בעצם היה הילד הראשון שזכה להירשם כבן משותף של שתי נשים. למרבה הצער, משרד הפנים, שר הפנים לא הסתפק ולא קיבל את ההכרעה הזו של בגץ, והגיש בקשה לקיים דיון נוסף בעניין בפני הרכב מורחב של שופטים. זה קרה לפני שלוש שנים, ועד היום עדיין אין הכרעה. השופט ברק טיפל בתיק ופרש ולא הגיע לפסק דין, היום התיק מונח בפני השופטת בייניש, שבעוד מספר חודשים יש דיון נוסף בתיק. הוא איכשהו תקוע, היה שם, למרות שהוא נראה לכאורה תיק די פשוט, הוא איכשהו הצליח להסתבך, יש גם איזה הצעות חקיקה בנושא, שבקיצור עד היום אין הכרעה, ולכן בעצם כיום האופציה שהיא לכאורה הכי נכונה והכי פשוטה, פשוט לבוא עם אותו צו הורות שניתן בארצות הברית ולבקש ממשרד הפנים לרשום את שני האבות מלכתחילה, כרגע היא עדיין ככה בהמתנה, עדיין בלתי אפשרי. כמובן שהאב, שהוא האב הביולוגי, כן יכול להירשם, וזה הליך מאוד פשוט, הוא נרשם כבר בקונסוליה בארצות הברית, או איפה שנעשה ההליך, והילד מכוח האבהות הזו, אפילו של אב אחד, מוכר כישראלי לכל דבר, יכול להגיע לארץ, ועם העניין הזה אין שום בעיה. כאשר זוג כזה מגיע לארץ עם הילד, בהנחה שרק הורה אחד נרשם, פה אנחנו מגיעים לאפשרות באמת לזכות בהכרה גם בהורה השני באמצעות התקדים האחרון מלפני שנה וחצי בעצם בערך, שהושג בפרשת יאוס חקק. טל וויטל יאוס חקק, זוג נשים, כל אחת מהן ילדה ילדים, אחת שניים והשנייה אחד, שאותם הם גידלו ביחד. ואני הצגתי אותם והחלטנו סוף סוף לאתגר את המערכת המשפטית באמצעות צו אימוץ לגשת ולבקש את ההכרה בהורות המשותפת של שתיהן. הגשנו את הבקשה הזאת ב-1997, עברנו הרבה מאוד ערכאות והשתלשלויות שאני לא אלאה אתכם בהן. הגענו בסופו של דבר עד לבית המשפט העליון, ושם קיבלנו פסיקה בהחלט טובה שאומרת שאסור להפלות בני זוג מאותו המין, שחוק האימוץ הישראלי מאפשר גם אימוצים מהסוג הזה בתוך משפחה, כאשר הורה אחד מוכר, בין ביולוגית, בין יכול להיות מאמץ קודם, אפשר וצריך, מבדיקה חוק האימוץ הישראלי, להכיר גם במעמד של ההורה השני. אחרי אותה פסיקה בבית המשפט העליון, הייתה עוד שנה שלמה של דיונים בבית המשפט לענייני משפחה שאליו הוחזר התיק, במטרה לבדוק האם באופן פרטני, אחרי שנקבע שחוק האימוץ הישראלי מאפשר אימוצים כאלה, עברנו עוד משוכה להוכיח שאכן טובתם של ילדים שגדלים במשפחות שבהם בני זוג מאותו המין, אכן טובתם להיות מאומצים על ידי ההורה השני, ההורה שאיננו מוכר. בתהליך הזה של השנה שעברנו, הצלחנו ככה לגייס תמיכה של השירות למען הילד, של העובדות הסוציאליות שם, שבהחלט התחברו לעניין והבינו שאכן בסיטואציה שלילד יש להורים, מאותו המין, טובתו מחייבת להכיר בזה ולאפשר את האימוץ. ולפני שנה וחצי בערך קיבלנו את צו האימוץ הראשון של טל וויטל יאוס חקק. בעקבותיו הוגשו הרבה מאוד בקשות. עד היום ניתנו כבר כ-30 צווי אימוץ מהסוג הזה, בכל רחבי הארץ, בפני שופטים, מכל הסוגים והמינים, כולל שופט חרדי בראשון לציון שחתב על צו אימוץ בלי למצמץ בכלל. יש עוד הרבה מאוד בקשות שתלויות, לרבות בקשות של זוגות של גברים, בסיטואציה שבה אחד אימץ מחול והשני רוצה, זאת אומרת, רוצים שגם השני יצטרף בהורות שהיא מוכרת. הבקשות האלה עדיין בשלבים מקדמיים, אבל אני לא צופה שהם ייתקלו ביחס אחר או יחס
מפלה, ואני בהחלט צופה שתוך זמן קצר אני אוכל לבשר שגם זוגות של גברים מוכרים באופן רשמי כשני אבות רשומים ומוכרים לכל דבר. לאחר שניתן צו אימוץ על ידי בית המשפט, השלב הבא הוא רישום באמצעות אותו צו במשרד הפנים. במקרה שמדובר בילדים שנולדו בישראל, מתקנים אפילו תעודת הלידה ורושמים בתעודת הלידה את שני ההורים, ממש שם האם ושם האם, זה מאוד יפה לראות את זה, חבל שלא הבאתי, כי יש לי גם את הצו שאני וזוגתי זכינו לקבל, וזה מאוד מרגש ומאוד משמח באמת לראות את המסמך הזה, כולל התיקון הרטרואקטיבי שעושים אחורה לתעודת הלידה. בנוסף הרישום, האימוץ נרשם במשרד הפנים בתמצית הרישום של הילד, מה שיהפוך בבגרותו להיות תעודת הזהות שלו, וגם שם יירשם שם האם ושם האם, ואני מקווה כאמור שבקרוב גם יהיה את האפשרות של שם האב ושם האב. ובספח של תעודת הזהות, איפה שמופיעים הילדים, גם שם אצל ההורה, האמא הלא ביולוגית, האב הלא ביולוגי, או האב הלא מאמץ ראשון, רשום הילד. זאת אומרת, בסוף תהליך האימוץ והרישום יש הכרה מלאה בהורות, עד כדי כך שמהמסמכים אין שום יכולת אפילו לדעת מי ההורה הביולוגי ומי איננו. באמת הכרה מלאה ומוחלטת בהורות המשותפת. אני רוצה להזכיר עוד תקדים אחד שיכול להיות רלוונטי בסיטואציות שבהן האימוץ הוא לא אפשרי או לתקופות ביניים עד שהאימוץ ניתן. יש אפשרות בישראל, גם מכוח תקדים משנת 1999, שהשגנו במהלך המאבק בתיק של טל וויטל יאוס חקק, ואני מתכוונת לנושא האפוטרופסות, שהוא מין שלב ביניים או שלב של הכרה חלקית בקשר שבין הילד להורה השני. צו אפוטרופסות זה צו ששוב ניתן על ידי בית המשפט ונותן מעמד חלקי, זכויות חלקיות להורה השני. הוא לא מספק כי הוא באמת לא נותן את הרישום המלא והכרה מלאה בהורות, אבל הוא בהחלט מאפשר תפקוד יומיומי של המשפחה, של שני ההורים כהורים מתפקדים שיכולים לייצג את הילד בפני רשויות שונות, לקבל החלטות רפואיות אם יש צורך, או כל פרוצדורה אחרת שנדרשת, גם צו האפוטרופסות מאפשר, כך שבאותם מקרים שהאימוץ מתעכב או בלתי אפשרי, יש עלולות להיות סיטואציות כאלה, צו אפוטרופסות בהחלט מסייע, והאפוטרופסות ניתנה גם בישראל לגבי גברים, כבר יש מספר תיקים שבהם האפוטרופסות ניתנה לשני אבות, כך שהעניין הזה פתוח לחלוטין. אולי אפשר כאן לעצור, עוד יהיו עוד שאלות בהמשך.